הגבורה האמיתית שלנו היא גבורה שהרוח שלנו היא רוח נקייה וטהורה, גם הגבורה הפיזית שלנו היא גבורה שאין לה גבולות. הקדוש ברוך הוא עושה לנו נס וחסד, ואנחנו נמצאים פה במדינת ישראל הריבונית, ליד הכותל, כותל הקטן, לצערי הרב, אני מאות פעמים הייתי בו, אבל לצערי הרב לא פוקדים אותו כל כך, והוא עדיין לא נמצא בסדר היום הממלכתי של מדינת ישראל. ראוי שהוא יהיה ככה, ואנחנו נבדוק את הדרכים בכדי שזה יהיה ככה, אבל אנחנו צריכים לדעת שזה חסד גדול. חסד גדול לדור שלנו, שאנחנו זוכים להיות כאן במדינת ישראל, פה ברובע המוסלמי, ברובע היהודי. אני כשאני הייתי בגיל של רוב החבר'ה כאן, ירושלים עוד הייתה מחולקת, גרתי בשכונה בירושלים, לא יכולנו לראות, יכולנו לראות את החומות מאיזשהו חרך, באיזושהי חומה בממילה, וגם אז היה סכנה שירדנים יירו בנו. ועכשיו הכל השתנה, ואנחנו צריכים להמשיך. ועכשיו הצו של חנוכה זה הצו שלנו. בקדושה, בטהרה, בנחישות ובאמונה. כל מי שבא לכאן מבין טוב מאוד מה אמרתי. כי כדי להגיע למקום הזה צריך את הדברים האלה. אז נמשיך איתם מתוך החנוכה לכל החיים שלנו. אמן.